אז אני מתכבדת להזמין את הגברת עמל חסן, הגברת שיר מדמוני, לשיחה בנושאי גזענות, שייכות וביטחון, כאשר את השיחה ינחה מר אריק סגל מבית הספר לאודר לממשל, דיפלומטיה ואסטרטגיה. שלום, בוקר טוב. היי שיר, היי עמל, מה נשמע? לא בסדר, מתרגשת? תסתכלי עליי. אוקיי, אנחנו מתחילים ישר, זורק אתכם למים. שיר, עמל, בתור צעירות ישראליות, ערבייה ויהודיה, מה קשה לכן עם מה שקורה בארץ בהקשר היהודי-ערבי? אוקיי, כן. מה שקשה לי שאני עכשיו צריכה להשיב בשפה העברית כדי שכולם יבינו, כי פשוט לא לימדו את השפה הערבית כשפה חשובה ורשמית בבתי ספר. מה שקשה לי שאני גדלתי במשפחה שהיא כל הזמן דגלה בדו-קיום ובשוויון, ולהסתכל על האדם כאדם, לא משנה מאיפה הוא דעת, גזע, מאיפה הוא בא. אבל כשגדלתי ראיתי שזה קצת הולך אחרת, ולא כולנו גודלנו על אותו דבר, ולא כולנו מסתכלים על השני באותו צורה. מה שקשה לי שאני לא מרגישה שייכות ויציבות במדינה שאני חיה בה. זה בא לידי ביטוי בדגל של המדינה, ששם יש רק סימנים של העם היהודי. מה שקשה לי זה עם ההתנהלות הבולשנית בשדות התעופה, עם הגברים ונשים ערביות. מה שקשה לי זה חוסר ההשקעה, ולא נתן יחס אמיתי לכפרים הערבים. מה שקשה לי זה שההרגשה שכל ההתנהלות האלו היא באה מהתחושה שכלל הערבים הם מכפילים ועושים בעיות. ומכאן אני מפחדת שהמשטרה שצריכה, ההרגשה שלי שהמשטרה שצריכה להגין על כל העם, לא מגינה כמו שצריך על החברה הערבית, ולא נתנת יחס אמיתי לבעיות הבליליות שקורות בחברה הערבית. כן. תודה. שיר? חשוב לי לציין שאני מזדהה עם התחושות ומבינה אותן. אני מבינה לליבך ואת כאבך. אבל מדינת ישראל היא מדינה מיוחדת. ומי שחי בה מבין את המורכבות שלה. זו מדינה שקמה אחרי טראומה קשה שעברנו במאה הקודמת. אבל דווקא מתוך המקום הזה אני מרגישה שאנחנו צריכים לכבד, לשמור ולדאוג על הזכויות של המיעוטים שחיים איתנו במדינה. אף יותר. מהכלל. אני בתור יהודיה מסורתית, שגדלה באמת לבית שמקבל כל אדם, על כל גווניו, אני מרגישה צורך לשנות את המציאות שאנחנו חיים בה. אבל מי שחי במדינה הזו צריך לכבד אותה. וקשה לי עם העובדה שיש מקומות שאני חוששת, פחד ממשי להתהלך בהם. וצר לי שמיעוט בחברה הערבית משפיע על המציאות כל כך. שאגב, גם מיעוט בחברה שלנו משפיע על המציאות לרעה. והשינוי צריך לבוא הן מהחברה הערבית באופן עמוק והן מהחברה שלנו. ועל ידי שינויים קטנים נוכל להוביל לשינויים גדולים. כמו הוספת בית להמנון, שמתייחס לאותם מיעוטים שחיים איתנו. מה חשוב לך שישתנה? מה היית רוצה שיקרה? הייתי רוצה שנתחיל כל צד שיבין את הצד השני לעומק יותר, שנתחיל יהודים וערבים לעמוד ביחד מול החלטות גזענית במדינה. לדוגמה, החוק שהציעו לניעת המואזין, שלא הצלחה בסוף, רוצה שיקרה דו-קיום ומדינה לשתי עמים באותו דרגה. אנחנו דור העתיד. עמל, אני, הסטודנטים שיושבים כאן, ואנחנו יכולים לשנות על ידי שיח בריא, שיח מכיל, שיח מבין, שיח מקבל, ולא על ידי הסתה, שנאה. ברגע שננהל את השיח הזה, וכנראה לא נסכים על הרבה סוגיות, לא בהכרח פוליטיות, רק אז נוכל למצוא הרבה תחומים שיש לנו בהם מכנה משותף, ונוכל להשפיע על המציאות הזו שאנחנו חיים בה. אז הייתי רוצה שיח אחר, שיח מקבל ומכיל. ואחרי שהכרתם, דיברתם בתוכנית שותפות בקמפוס, אחרי כמה מפגשים, את מרגישה שקרה משהו, שהיה איזשהו שינוי? כן, בוודאות. זה גרם לי להבין את היהודים לעומק יותר, להבין את המורחבות שהיא לא רק שלנו,
להתחיל, אפילו נתן לי לנסות, או עזר לי, שותפות בקמפוס, ואפילו קורס דיאלוג ערבי, אני גם משתתפת בזה גם, עכשיו, גרם לי, עזר לי לעשות שיח יותר בריא עם היהודים, ולנסות למצוא פתרונות ביחד, כמו הבעלה הזו, ולהבין, והתחושה שלי שהייתה, המחשבה שלי שהייתה, שרוב היהודים חושבים בצורה במרכאות גזענית, השתנתה, ודווקא לא, וזה מה שאני מקווה שהוא נכון. אני יכולה להגיד שבחרתי לבוא לשותפות בקמפוס כי הרגשתי שהדעות שלי מושפעות מהתקשורת, מהסביבה שלי, ורציתי לבנות דעות, מחשבות, תחושות, כמה שאפשר מאפס. כשהגעתי לשותפות בקמפוס, אז נחשפתי לשיח, דנו בסוגיות כל כך מורכבות, ונחשפתי לתחושות האמיתיות והמורכבות של עמל ושל כל האוכלוסייה הערבית. והתחלתי להבין איך אני רוצה לפעול בסיטואציה הזו, וגם נוכחתי לראות שגם עמל מזדהה ומבינה את התחושות שלי, שזה מדהים. והשיח הזה הוביל להרבה דברים טובים, שכל פעם אחרי שיח סוער היינו יוצאות חברות, צוחקות מהדלת, זה הראה משהו אחר. אוקיי, אז היה שיח, הכל טוב ויפה, אבל מה קורה בתכלס? בואו נדבר עכשיו פה, אתם סטודנטיות, באוניברסיטה, איך אפשר לגרום לשינויים מעשיים פה באוניברסיטה? נראה לי, רציתי שהאוניברסיטה תתייחס לערבים הנמצאים בקמפוס יותר. הן מבחינת חופשת חגים, אפילו הברכות לחגים, אם זה דרך המייל, אם זה דרך עמוד האינסטגרם. רציתי שיהיה נוכחות לשפה הערבית בקמפוס, לדוגמה מבחינת שילוט. ואפילו יכול להיות שיהיה מועדון שיחשף יותר על התרבות הערבית, ילמד שפה ערבית, זה נראה לי בדרך. אני מסכימה. אני חושבת שהאוניברסיטה צריכה לשים לעצמה איזושהי מטרה, לחשוף יותר תרבויות, ובפרט את התרבות הערבית. ככל הנראה, ואולי אני קצת מכלילה, הישראלי הממוצע מכיר את האוכל המדהים הערבי, אבל לא מכיר את התרבות הערבית. על כל גווניה, שזה הספרות, האומנות, השירה, המוזיקה, שהם יפהפיים ועוצמתיים. ואני חושבת שאם נכיר את זה יותר לעומק, אולי נוכל לחבר לבבות. ובאמת הפתרונות לאלה הם לא כאלה מורכבים, כלומר להוציא פודקאסט שידבר על המורכבות, על התרבות הערבית, להתייחס לחגים הערבים, במסגרת שבוע החונכות בשנה א', לדבר על התרבות הערבית, אלו פתרונות לא מורכבים מדי. ובנימה הזו אני רוצה להגיד תודה לשותפות בקמפוס, על ההזדמנות המדהימה הזו, לנהל את השיח הזה ולעמל, שלימדה אותי קבלה, אכלה, הבנה אחד של השני, שיתוף של השנייה, שיתוף התחושות. וזהו, תודה על השיח הזה. תודה רבה לכם. שנייה, רגע, רק כמה מילות סיום, אל תברכי עוד. אז אני אסכם ואני אגיד שמה שראיתם כאן, איזושהי טעימה מתוכנית חדשה שפתחנו בסמסטר א', שנקראת שותפות בקמפוס, בשיתוף עם דיקנת הסטודנטים, והמטרה שלה היא לעשות בדיוק את הדבר הזה, לייצר שיח, שיח שחסר. וזה גם, השיח הזה, המתודה של שיח מונחה בין קבוצות בקונפליקט, יכולה להביא לשינוי תפיסות, וראינו את זה פה, ראינו את זה קורה, זה משהו שצריך לקרות, לאפשר אותו, וככל נראה גם נמשיך איתו בשנה הבאה, אני מזמין את כל הסטודנטים והסטודנטיות לדבר איתנו עם שיר או עם עמל, כדי להצטרף לתוכנית שתמשיך בשנה הבאה. אני רוצה להודות גם לג'וליאן ג'וברן, שותף וחבר, שהנחה איתי ביחד את התוכנית. ואני מודה לכן שבאתם לפה והשקעתם ובאתם לדבר מהלב, כי זה באמת חשוב לכם, נכון? וזהו, זה הכל, זה מה שחשוב. תודה. תודה רבה. תודה רבה לכם.